וירוץ אברהם לקראתם. מה זה משנה? שלושה אנשים וירוץ לקראתם. מה שחשוב הוא שלושת האנשים האלה חשובים מאוד. אחד בא להודיע על סדום, אחד... מה זה חשוב אם הוא רץ או לא רץ? תשובה, אומרים חז"ל, כל מעשיהם של צדיקים בזריזות. אנחנו לומדים מהאבות, האימהות, מידות טובות. אחד מהם זה הזריזות. במיוחד שהוא בן 99 ויש לו, והוא אחרי ברית מילה, והשכינתה התגלתה אליו מדין ביקור חולים, ובכל זאת הוא רץ וימהר. אברהם אוהל אל שרה, מהר, ויאמר מהרי גם את. ולבקר רץ אברהם. ביטוי רביעי. אז זה לא במקרה. גם רבקה רצה. מדבר על השוקת, מדבר על השוקת, מדבר על השוקת. אם כן, הצדיקים הם זריזים. למה הם זריזים? ואם לא יהיו זריזים, מה יקרה? תשובה, הם זריזים כי הם לא אוהבים. אם אדם חייב לעשות מעשה, הוא חייב, הוא חייב, לא, אז הוא עושה. אבל אם הוא אוהב, אז יש לו דחף פנימי. המלאכים הם זריזים, וחיות רצו ושוב כמראה הבזק, כי המלאכים הם שלמים. אדם מלא אהבת השם, מלא יראת השם, הוא זריז. יראת השם זה לא דבר, מ-2:30 עד 3 יש לי יראת השם. כל היום טבול ביראת השם. הרב קוק אומר, למשל בספר אורות התורה, זה כמו שפה. אדם מדבר בעברית כל היום. כל הדברים שהוא מדבר זה בעברית. אותו דבר, כל הדברים שהוא מדבר ושהוא עושה והוא חושב, זה בשפה של יראת השם. ומתוך כך, תנועה, הוא נדחף. הזריזות היא סימן של הדבקות הפנימית, של השייכות הפנימית. האבות קיימו כל התורה לפני שניתנה. מה? גם פסח? גם סוכות? בספר אור תורה, תורה אור, של בעל התניא, הם קיימו את המצוות בתור מידות. מידה זה כללי, מצווה זה פרטי. ודאי לא קיימו פרטי מצוות. מה, הלכו עם תפילין שכתוב בסתרא מארץ מצרים?
אלא המידות התגלו במצוות, מצוות שהיו שייכות להם. אדם שזה מצווה, פעמים הוא לא זריז. אם זה מידה, אם זה תכונת נפש, הוא זריז. כהנים זריזים. כי שפתי כהן ישמור אותה, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא מלאך. אדם מלאך, אז הוא זריז. ארבע פרקים מסילת ישרים, ה' ו' ז' ח', ו' ז' ח' ט', על הזריזות. מלחמה נגד הפך הזריזות, העצלות. העצלות היא טבע אנושי. הנשמה לא. האדם הוא עצל. כי אם מיסוד האפר. ארבע יסודות. אפר, מים, רוח, אש. זה פיזיקה ישנה. הפיזיקה הישנה לא מעניינת אותנו. אבל חז"ל משתמשים בפיזיקה ישנה כמשל. תמיד לוקחים משל ממה שיש בחיים. ואם זה לא נכון, אז נחפש משל אחר. מה שהם אומרים זה נכון. מתי השקיעת החמה? שבע. החמה לא שוקעת. בסדר, בסדר, בסדר. לך, לך. אנחנו מבינים. מה אני אגיד? מתי סיבוב כדור הארץ מסביב לשמש הוא כזה שהמשיק, זה בטוח, ככה הוא יפסיד מנחה. אמרו, שגיעת החמה מבינים, נו, מה אתה רוצה? אדם הוא מיסוד האפר, גם מיסוד המים, גם מיסוד הרוח, גם יסוד האש. וארבעת היסודות האלה הם ארבע סוגי סיבוכים. כמובן בספר התניא. כמובן זה לא המציא, אבל הוא מסביר, מסביר. יסוד האפר, עצבות ועצלות. יסוד המים, רדיפת הנאות, כי המים מצמיחים כל מיני דברים של תענוגות העולם. תאווה. יסוד הרוח, התפארות וריקנות ודברים בטלים. איך אומרים בעברית? הוא סתם עושה רוח. יסוד האש, הכעס. אלה ארבע יסודות, ארבע נפילות. יסוד האפר, כן? למה? ודאי. יש אש קודש של עבודת השם. יש רוח השם בקרבי. ויש מים אל התורה. ויש אפר יציב. חזק. אבל ילד קטן עוד לא תיקן. עצבות ועצלות מיסוד האפר. זה אותו דבר, עצלות ועצלות. עצל, כבד, טיפוס כבוי, טיפוס עייף. מה זה טיפוס עייף? זה עצלות או זה עצלות? זה שניהם. וקובע השם, יחליפו כוח,
יוזל, עבר, כיונה, ירוצו, זקנים. אבל הוא טיפוס עייף. הוא עצוב. למה הוא עצוב? כי בשביל מה לקום בבוקר? אין לו בשביל מה לקום. אז הוא שוכב, עצל, מדוכא, עצל, עצב, אותו דבר. העצלות היא גופנית, העצבות היא עצלות נפשית, והעצלות היא עצבות גופנית. הולך יחד. יש יסוד המים, תאוות, יצר התאווה, יצר ההנאה. ורוח, יצר הדברים הבטלים, יצר הריק, יצר הכעס, וגאווה, וכבוד, אש. צריך להילחם נגד היצרים האלה. פה אנחנו נלחמים נגד יצר העצלות. השולחן ערוך, עטור, פותח בזה. הווה גיבור כאריה, רץ כצבי, קל כנשר. מה שכחתי? גיבור כארי, אז כנמר, רץ כצבי, קל כנשר. לא שכחתי. לעשות רצון השם. מה שהוא שאל, לגייס את כל הכוחות האלה, הגבורה, העזות, הריצה, הירוץ, קל כנשר, המהירות, לעבוד את השם. זה לא מובא בשולחן ערוך. שולחן ערוך, רק כתוב, יתגבר לעבודת השם. הוא עייף בבוקר. אין לו כוח, לא כוח. תתגבר. קפוץ מן המיטה, כמו אריה. אחר כך הראש מפוצץ. ספר קיצור שולחן ערוך. אם תקום בבוקר 4-5 פעמים, אחר כך יהיה קל. מניין לו המספר הזה? משנה שבת. 4-5 קופות תבן. מניין למשנה? פרשי המשנה. תשלומי 4-5. אתה טיפוס עייף, קם בבוקר, תשלום 4-5. שילמת, יש לך כוח. לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה. משה רבין. מלאכת המשכן, מהר. אז הזריזות נובעת מדחף פנימי, מניע פנימי. אתה אוהב משהו, אתה רץ. שירת ישרים, פרק זין. ההתלהטות הפנימית מביאה התלהטות חיצונית, אבל גם לפעמים הפוך. החיצוני מניע את הפנימי, לפעמים. אדם מלא אהבת השם, הוא מתפלל בכוונה, בהתלהבות. אין לו התלהבות, אין לו איזה. אז יש התלהטות חיצונית. אדון עולם, אשר המלאה, ודרך כל יצירות דברה. זה מדליק את ההתלהטות הפנימית. כמו כלי רכב ישן
מנואלה, להפעיל את המנוע. מהר עולה נוסע. זאת אומרת, החיצוני צריך להיזהר, אחר כך זה מסתובב מהר, יכול לשבור את היד, צריך להיזהר. עכשיו אמרו לי שיש רכב אוטומטי, לוחצים, נדלק. עצלנים. וכן, גם ההתלהטות החיצונית יכולה להביא את הפנים. מה אתה אומר? מה שכוונה? נדלק בפנים. גם הכרת הטוב, אהבת השם, אהבת חברו, מכיר טובה לחברו, זריזות. מחלה, מסילת ישרים פרק ט', בקשת המנוחה, שנאת התורה, אהבת העידונים, מפונק בטלן, משהו. לא, כבר הזכרנו. יש בית ספר לזריזות נגד עצות. צהל. חבר'ה יוצאים למסע. המפקד, אני אוהב מנוחה ושונא את התורה. אני אוהב עידונים. בואי הנה עידונים, בואי הנה עידונים. תרוץ אל ראש הגבעה ותחזור. נכנס לצה"ל, בטלן, עצלן, מיסוד האפר, ויוצא זריץ. מחקרים בעולם. הכלכלה הישראלית היא הכלכלה הכי טובה בעולם. כלכלה מתפתחת, צומחת, מדינת ישראל. A startup nation. מדינת יוזמה. The Israel economy? A miracle. נס. איך זה קורה? כי הישראלי הוא זריז. הצעיר. למה הוא זריז? צה"ל. הצייר האמריקאי, טיפוס עייף, גומר בית ספר, נוסע לוונזואלה לבלות, חוזר, מוכר עפרונות שכותבים משני הצדדים, הולך לנסוע לטייל בהודו, חוזר, יוזם אגוזי לוטוס, ככה הוא מתמרח כל החיים. אבל בזכות צה"ל, זריז. איך אומרים לצה"ל? חבר'ה, זריז. זריז. אז אולי נלך לצבא? לא אולי. ודאי נלך. לא, אולי נלך מחר. לא, קודם לגמור הרבה מסכתות. אז איך תסתדרו בלעדיי בצבא? תסתדרו, תסתדרו. אז למי יהיה לכם? תלמיד הישיבה שהתחיל ללמוד לפני 7 שנים. בסדר, הבנתי. וכשאתה תלך, יהיה אחד שיתחיל. מסילת ישרים. לא למנוחה אדם נברא. תלמידי חכמים, אין להם מנוחה. ילכו מחיל אל חיל. אין להם מנוחה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. בעולם הזה המילים לעולם הבא, עולם הבא, עולם הבא אחריו. הבא אחריו, הבא אחריו, אחריו, עד אינסוף. אז אולי גם אנחנו עולם הבא, לעומת עולם הזה שקדם, בוודאי. כל מיני דורות, נפולים, כל מיני. אין להם מנוחה. אבל שבת מנוחה. שאלה מה זה המנוחה של השבת? להתפלל, ללמוד תורה, משפחה, זה המנוחה. זה נותן מנוח לנשמה.
כמובן. מידת הזריזות היא עושה שאדם מסתפק במועט. כי הוא לא רוצה לשקוע בכל מיני עינוגים ובטלנות. העמים הצפוניים הם יותר זריזים מהעמים הדרומיים. מה? כי מזג האוויר קשה, מצריך מלחמה. קר, צריך לחמם, צריך לעבוד, צריך לרוץ. העמים הדרומיים, קל. יש אומרים שהאדם והקוף יש להם אב משותף. יכול להיות, אז לא הייתי, עוד לא נפתחה ישיבה, לא יודע, אבל אתם יכולים להסביר לי, אם אדם בא מן הקוף, איך יש עוד קופים? תשובה: שבר האסיו סורי אפריקני, שבר הרים, גשם נופל, שם אין גשם, קופים בגשם, גשם, עצים, פירות, הכל, קופים שם, אין גשם, אין עצים עם פירות, יש סוואנה, שטח קשה, אין אוכל, יש חיות טרף, לא יכול לטפס על העצים. סוואנה זה עשבים גבוהים. הולך הקוף כדי לראות אם יש אויב, מתחומם. אחר כך למד ללכת על שתיים. למד בתנאים הקשים לתפוס בעלי חיים קטנים, לחפש נבלות לאכול, לצוד, להתפתח, להתפתח, עד שיצא. תמיד ישיבת עטרת ירושלים. לא, לא יום אחד. או, 4 מיליון שנה. טוב, זה גם לוקח זמן לגמור כל הש"ס. זה בגלל הקשיים. בגלל הקשיים הוא פיתח זריזות. נגמר האוכל. הולך. נע ונד. נע ונד. קר, קר. מתים. לומד להתגבר. קשיים עצומים. חם מדי, קר מדי, חיות טרף, הכל. ושם בצד השני, הקוף על העץ, מושיט יד, בנמר, זהו. חיים טובים, חיים קלים, אז הוא נשאר קוף. זה תיאוריה של אנשי המדע. זו התיאוריה המקובלת. כמובן, אף אחד לא היה. אנחנו יודעים כל זה. זה מה שנקרא מדע. ואיך יודעים לעשות טייפ? מדע. עם משקפיים? מדע. מה יש עוד מדע? מכונת תספורת? מדע. גם זה מדע. מדע זה לא בטוח. זה השערות. אבל זה מעניין. אז האדם נברא לא למנוחה. האדם נברא בשביל עמל. ילד קטן, הוא אמר לו, רץ בו, רץ שם, רץ שם, שב, שב בשקט, שב, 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 שב. מרגילים אותו להיות עצן. חבל. עד רבה,
תנו לו דברים לעשות. מאמץ. ארבע דברים צריכים חיזוק. מה זה פירוש חיזוק? זה קשה, צריך להתאמץ. שנאמר חזק ואמץ. או אצל האשכנזים, חיזוק. חיזוק זה הרבה יותר מחיזוק. חיזוק זה סתם חיזוק, אבל חיזוק, כמו שפוסקים, זה דרגה מעל פוסקים. ומי שעובר משבר, אפשר להתגבר. אבל משבר, זה סיפור. וכן הלאה. אנא לא ללעוג לאשכנזים, שזה המבטא שלהם. נלעל, כי ככה זה ביידיש. ככה זה בגרמנית. אבל לא צריך לחכות אותם. אלה שבאים מצפון אפריקה, הכל מלרה. כי ככה זה בערבית. עליתי לאוטובוס, אכלתי ושתיתי. נכון, ככה הם מדברים. טוב, עד כאן פינת הלשון. צריכים חיזוק, צריך להתאמץ. גם בספר משלי, פרק שלם על העצל, יסוד העפר. שכחת? בסוף הפרשה, וישכם אברהם בבוקר. למה וישכם? יש זמן. לא, וישכם. זריזות. מה שאתה צריך לעשות, תעשה מהר. המלאכים, גיבורי כוח, עושה דברו. גם האדם. פתחי לי אחותי כאן. פשטתי את כותנתי, החל בשינה. עצלות. ספר הכוזרי. כל עוד היא דופק, תחזרו לארץ. אם היינו אומן זה נאמר. עצלות. מסילת ישרים. ארבע פרקים. על הזריזות נגד העצלות. וגם בספר אורחות צדיקים. מי כתב אורחות צדיקים? לא יודעים. אבל זה תלמיד של בעלי התוספות האחרונים. כי כשהוא מדבר על בעלי התוספות, רואים שהוא מכיר אותם. הוא על סף התעלפות. מרוב חרדת קודש, סימן שהכיר אותם. השאר, החמישה עשר, שאר הזריזות. הוא אומר זריזות, ושכם אברהם בבוקר. זו הוכחה גדולה שהוא הביא את בורו. זריזות, אדם מפנה ליבו מכל המחשבות. הוא מתרכז בדבר הזה. אברהם אבינו התרכז בציווי אלוקי. לא בבן שלו, לא בזה. ודאי קשה וכולו. לא. הזריזות תחילה לכל המידות. למה? כי אדם לא יכול כל היום ללמוד תורה. כל היום להתפלל, הוא צריך לאכול, צריך לישון, צריך לעשות כל מיני צרכים. ואחר כך הוא צריך לחזור. אז הוא זקוק למידות הזריזות. יש ישיבות, אדם הולך לאכול, אין לו כוח לחזור לבית המדרש. לא פה, שם.
פה פטנט אוריגינלי. אין חדר אוכל. גמר לאכול. עושים לו את האוכל מן הפה, את הצלחת הכל, ונגבי עזרי בתלמד. הוא יכול לעשות. אז הוא לומד להיות זריז. אז אדם צריך כל הזמן זריזות. כי ענייני עולם הזה. מושכים אותו. אל יאמר אדם, מי חשה את פנה, יש לו. שמה לא תפנה. אל תדחה דבר. יש חובה? תעשה מיד. זריזות מביאה לידי נקיות. נקיות לפרישות, פרישות לטהרה, טהרה לקדושה, קדושה לענווה, ענווה ליראת חטא, יראת חטא לחסידות, חסידות לרוח הקודש, רוח הקודש שהיא תחיית המתים. כל זה מידת הזריזות. יש הרבה דברים, הוא אומר. אנשים מתעצלים. הוא צריך לדעת איזה משהו. צריך לפתוח ספר ולחפש בספר. במקום זה, מבלבל במוח והרבנים שיענו לו. אתה רואה לחפש בספר? אין בו ספרים. עצלן. אחרי שהוא חיפש בכל הספרים ולא מצליח. יש, זה משהו אחר. בא בן אדם מבקש טובה. נכון. אמא שלו אומרת לך לחוץ אשפה. נכון. צריך ליטול ידיים. חוץ, ליטול ידיים. אתה צריך לשירותים, רוץ לשירותים, לא לשוט נקבם, אז היה קשה. לא, עכשיו יש כל 4 מטר שירותים. גם סידרו שירותים למעלה, למיד זריזות, עלי, טק, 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 זה בכוונה. ואז השירותים, צור ללכת, סיפור, לא נכון, צור לשירותים, לך מיד. עכשיו זה לא קשה. אז היה קשה. תרחוץ פי הטבעת. יפה. לא חייבים ממים. עדיף ממים. כמו שכתוב, מצועתו לא רחץ. עדיף ממים. אבל צריך שיהיה נקי. פה סידרו בשירותים כזה משפריצים. זה גאוני הדבר הזה. 40 שקל, 30 שקל, יוצא נקי. שבח, לא יודע איך קוראים למשפריץ הזה. בידה. איך? בידה. לא, בידה זה אם זה מחובר לאסלה. אתה ידיד? שפריץ. זה בידה. זה ידיעות שימושיות. רגע, זה בידה זה עוד יותר טוב. כי פה צריך להחזיק את זה. זה בידה, פרצים, מספריץ. זה עולה 80 שקל. זה לא בשביל תלמידים פה שאין להם כסף. עכשיו גם ימציא עוד משהו, מגבונים לחיים. מנקה מעולה. מי ש... אין, יכול להכתיב נר בצימוש. אין, רוק. רוק זה יותר טוב ממים. זה לא קורה את הנייר, זה שוכב מעל וזה רך. עד כאן, המנון שימושי. צריך לזריזות, להינקות. צרי זריזות, כן? אבל לא מדוע הפתרון לבעיית העצלות, כאילו, לגרום לבעיות? מה הפתרון ל... מה הפתרון לעצלות, לגרום לבעיות בחיים?
מה הבעיה אם יש עצלות? איך פותרים את העצלות? אמצעים פנימיים וחיצוניים. פנימיים, אהבת השם, אהבת הזולת, אהבת הטוב, מה שאדם אוהב, הוא רץ לעשות. לכן אברהם רץ אל האורחים ורץ לכיוון השכם בבוקר. ויש אמצעים חיצוניים שהם פחות טובים. כלומר, להכריח את עצמו לעשות את הדברים. אבל מי שאין לו נטייה פנימית. אבל איזה גיבור? הכובש את יצרו. ולאט לאט, מן החוץ, זה נכנס אל הפנים. זה אמצעי בית. אבל העיקר, זה המפנים. זריזות לפרוש מעבירה. אתה עושה עבירה, תפסיק. רגע, זה בטיפול. לא. מיד. זריזות לשלוט על המחשבות. יש מחשבות רעות. יש מחשבות מציקות. יש אוצר, כי הוא איבד את כספו. ואם ילך הצער, יחזור הכסף? אז תפסיק. תפסיק לחשוב את זה. זה לא יעזור. איך קוראים לזה? לגרד את הפצעים. העלאת גרה נפשית. Mental rumination. תפסיק. אישה, תלפנה, עשו לנו צרות, זה, אנחנו בלי כעס. זה אישה מאמריקה. אמרתי, לא לעסוק ב-mental rumination. היא אמרה, מה זה? mental rumination, היא לא יודעת מה זה. שלחתי לה ב-SMS, אחרי חצי שעה, תודה רבה. חיפשנו את הערך, לא יודע איפה, בוויקיפדיה, במשהו. יש שם הרבה טיפים, עשור לנו הרבה. יש לך צער, תשתחרר. מחשבות רעות. מחשבות רעות פורצות. בלי לדפוק בדלת. תתגבר. מיד, מיד. תתעלם. תסיח את דעתך. מחשבות של חטא, מחשבות של צער, של מצוקה. וכולו. או, הנה השאלה שלו. תבדוק באיזה מצווה אתה עצלן. במצווה הזאת. תתקס עצה. גדרים. וכו'. איזה מצווה אתה רפוי. זריז. מבקש שלום ולרדוף אחריו. אתה ברוגז עם מישהו, מהר, מהר, להתפייס. אתה בא לחתונה? לא. למה? אנחנו ברוגז. משפחה שלנו, משפחה שלהם. על מה אתם ברוגז? כבר לא יודעים, זה התחיל לפני 200 שנה. די, די. יש אנשים, הם ברוגז. תינה, שינה, נורא. שני אנשים רבו. הרב דיבר, דיבר, טוב. אתם חברים, כן. תן לו יד, תן לו יד. עכשיו תאחל לו משהו. אני מאחל לך מה שאתה מאחל לי. הוא אומר, שינה, אתה כבר מתחיל? ביי. צריך לעשות שלום. זריז ללמוד תורה. ודאי. יש לך חידוש? זריז לכתוב. דוד המלך. חשתי ולא התמה. התמה-מה-תי. משמור מצוותך. ושמרתם את המצות? אל תגרד את המצות. את המצוות.
אם תבוא מצווה ידך, אל תחמיצנה. מצה צריך להיות זריז, אחרי זה מחמיץ. כל המצוות זה כמו מצה, כן? אחרי אתה תשכח. מה? אתה צריך אותך. בישיבת כיסא רחמים, ג'רבה, בני ברק, רב מזוז, הילדים, החל מכיתה א', יש לו מחברת, יש לו חידוש שהוא רושם. זה לא אומר שהחידוש שווה, אחר כך הוא יבדוק את החידוש. פעם ראיתי פנקס קטן, שהרב ציודה כתב בילדותו. זה כתב ילדותי. אפילו צייר, לא זוכר מה. חידושי הצבי. ורואים צבי באמצע. רשם חידושי. כשהיה ילד. אחרי זה ייעלם. אבל תעבור על החידוש. הוא טוב, תשמור, הוא לא טוב. תוריד. זריז. להיפרד מחברת רשעים. חברת רשעים בגמטריה סמארטפון. לא, סמארטפון זה יותר. זה עוד יותר רשע. צריך להיפרד. זה התמכרות שאי אפשר לתאר. כאן כתבתי במאמר, נער ישראלי, 5 שעות ביום בממוצע. מישהו אמר לי, אתה לא מעודכן, זה 6. לא, לא, אמרתי, כתבתי את המאמר לפני הרבה זמן כדי לחמוק. צריך זריזות, להיפרד מזה. ומן הזבל, באינטרנט, בסמארטפון, בפייסבוק, בוואטסאפ, באינסטגרם. יש עוד? כל הזמן ממציאים עוד אחד. מה? צריך זריזות. זה קשה להיפרד מזה. זה התמכרות. הפתרון, זריזות. זה באמת פלא. זה פותר את כל הבעיות. מה יש עוד? זריזות לעשות תשובה. בוודאי. אשתך, אתה יודע שאשתך, העלבת אותה? כן. אז למה אתה מבקש סליחה? אחר כך, אני מחכה שיצטבר. אני מחכה שיצטבר. ואתה מצחצח שיניים כל יום? למה? פעם בחודש, מחכה שיצטבר. אז יש הרגשה, עשית משהו. ואתה מתרחץ? כן. מחכה שיצטבר לכלוך. ואתה אוכל בצלחת נקייה? כן. קטסטרופה, מחכה שיצטבר. פגעת, רוץ. מיד. אדם מצא חמץ, ומיד מיד לבאר אותו, אז הוא לא עובר. אדם מצא עבירה, מיד מיד לעשות תשובה. כי אסור להשעות חמץ, אסור להשעות עבירה. כמובן, לא ימהר בעבודתו יותר מדי, הוא זריז נוסע 300 קמ"ש. הוא אמר זריזות. בסדר, לא להגזים. רבי הרב ציודה קורא לזה זריזות מתונה. הבו מתונים בדין. נכון. ויש מקומות לא טוב זריזות. זריזות לרדוף אחר תאוותיו. לא, זה לא טוב. זריז לעולם הבא. זריז לעבוד ולפרנס את המשפחה. זריז. כהנים זריזים. אבל גם מישיבת עטרת כהנים אפשר. כל אחד יש לו צד. אתה עולה במדרגות? רוץ. זריז. יש לך שאלות? תשאל. זריז. אז זה תלוי
אומר יש מדרגות בזריזות. איך תדע שמתי זריז? כמה שאתה זריז, צריך להוסיף זריזות. ולהיות זריז, להוסיף זריזות. להוסיף זריזות, בזריזות. אין לזה סוף. אפשר לראות עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עד אין סוף. הפזיז זה זריזות לא מתונה. הוא נוסע 400 קמ"ש, כי צריך להיות זריז. תחשוב, הבו מתונים בדין. תחשוב, תחשוב בזריזות. תהיה מתון בזריזות. זריזות מתונה, ודאי. איך אומרים הערבים? המהירות מהשטן. נכון? יש דברים, צריך לשקול היטב. זה הפזיז. משקל החסידות. כל מידה צריכה משקל. למה אתה עולה במדרגות לאט? אני שוקל. מה אתה שוקל? עד כאן שיר הזריזות שלמדנו מאברהם אבינו. עד כאן היום. טוב, לפנות את הכלים זריז, לברך ברכה זריז, לחזור ללימוד זריז, ללימוד זריז.